רציתי להתנתק מאיזה חברת שירות מסוימת, בסדר, לא חשוב שמות, לא נדבר עכשיו ספציפית עלות, אבל בגדול, רציתי להתנתק מאיזה חברה ודיברתי עם הבן אדם, וכלום לא עבד לי, כי היה מלא מלא תקלות, והוא אמר לי, רגע, כמה זמן אתה חווה תקלות? ואז אמרתי לו, בוא, אני לא חווה תקלות, אף אחד לא חווה תקלות, תקלות זה לא חוויה, נשמה שלי, אף בן אדם לא אמר, בוא, איזה תקלה הייתה לי היום, אתה בא לראות מונדיאל? לא, לא, אני חווה עכשיו תקלות, תן לנו, זה לא חוויה. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.